דיברנו לפני כמה חודשים. כן. שהמשטרה נכבשה. תשמע, המשטרה נכבשה, היום אנחנו צריכים להתנהל עם המשטרה בידיעה שמדובר במשטרת בן גביר. אז אני רוצה להבין איך נראית משטרה כבושה. אתה באמת רוצה לראות? כן. תראה לרחובות, תראה. תודה ורבותיי, מפקח הכללי ה-20 של משטרת ישראל, רב ניצב דניאל לוי. אז מסוף אוגוסט, דני לוי הוא מפכ"ל משטרת ישראל. דני לוי שימש בתפקיד האחרון כמפקד מחוז חוף, זה בעצם המחוז שחולש על אזור חיפה ווואדי ערה. הוא כנראה היה מפקד המחוז הכושל ביותר, מכיוון שבשנה הבודדת שהוא היה בתפקיד, מספר אירועי הרצח במגזר הערבי כמעט הכפיל את עצמו, עלה ב-80%, ובן גביר לקח דווקא את מפקד המחוז הכי פחות מוצלח להיות מפכ"ל המשטרה. אחרי שהוא כיהן שנה. שאלו אותי לגבי הפזם, הייתי שוטר פטרול, שוטר סיום, מפקד מחוז חוף בשנה האחרונה. רק להסביר, זה כאילו אני אלוף שנה, ואז אני עוקף את כל שרשרת הפיקוד והופך להיות רמטכ"ל. מה שמצביע על כך שהמינוי הזה היה מהסיבות הלא מקצועיות. המינוי הזה היה על סמך נאמנות לבן גביר, והיום במשטרה זה המבחן. מי שנאמן, מקודם. אמנות לבן גביר ואלימות יוצאת דופן נגד הפגנות. לדעתי לא ראינו שום דבר כזה בארץ. ראינו את זה בשנה הבודדת שהוא כיהן בתפקיד, את היד הקשה שהפעילה המשטרה נגד המפגינים בקיסריה. זו המדיניות של המשטרה מעכשיו. ראינו את זה בשבוע האחרון, במחאות למען שחרור החטופים ולמען עסקה ונגד הממשלה. אנחנו רואים שיותר מפגינים נעצרים, מובאים לבית המשפט, כמובן שהם משוחררים שם כי אין נגדם שום ראיות. זה הרוח בעצם של מפקד המשטרה היום. קצין שרוצה להתקדם יודע שהוא צריך להיות נאמן לשר. וכשהם רואים למשל איך מגיעים להיות מפכ"ל המשטרה, אז הם מבינים טוב מאוד מה צריך לעשות בשביל להיות מפקד תחנה. אז בוא נדבר על מפקד תחנה. דבר! אירוע מאיר סוויסה הוא אירוע מכוון של משבר חוקתי, שבו בן גביר בעצם מבזה את שלטון החוק בגיבוי... תשמע, זה מקרה קטן לכאורה, אבל הקידום שלו מספר את סיפורה של משטרת ישראל היום. קידום שלו נעשה במחטף, בסיוע של צמרת המשטרה וסגן המפכ"ל, ומי שבן גביר כל כך רצה שיהיה המפכ"ל, ניצב אבשלום פלד, אבשי פלד, שעשה עם בן גביר יד אחת, בניגוד לכל כללי המנהל התקין, למרות שהוא הוזהר על ידי היועצת המשפטית לממשלה לא לעשות את הצעד הזה. הוא נותן לבן גביר את מה שהוא ביקש, להעניק דרגה, דווקא לקצין שהוגש נגדו כתב אישום בגין זריקת רימוני הלם לעבר מפגינים. יש אירוע חלוקת דרגות שיוצאת ממנו תמונה. כולם יודעים שהם עוברים שם על החוק, נכון? אחד השוטרים שם בצד שעומד ואתה רואה את הבושה. ותת ניצב קורש ברנור, מי שחקר את תיקי נתניהו, ובגלל שהוא חקר את תיקי נתניהו הוא חק לגלות, למכללות, ומאז הוא לא מקודם במשטרה יותר. והוא רואה מול עיניו הפרה בוטה של החוק, את ממלא מקום המפכ"ל ואת השר לביטחון לאומי, מעניקים דרגות קצונה של סגן ניצב לקצין שלא אמור לקבל את הדרגות האלה. לא היה מעולם, מבדיקת היועצת המשפטית לממשלה, קצין שהוא קודם בדרגה תוך כדי הליך פלילי עם כתב אישום נגדו. לא היה כדבר הזה, רק קצין אחד, מאיר סוויסה. זה המצב עכשיו, שהמשטרה בעצמה פועלת נגד שלטון החוק. זו התרסה מכוונת של קצין בכיר, אולי הקצין הבכיר ביותר במשטרה, נגד שלטון החוק. ודני לוי שותק. דני לוי משתף פעולה עם איתמר בן גביר. אני אומר לך, המצב קטסטרופלי בכל הגזרות. מרכז המחקר והמידע של הכנסת פנה רק השבוע במכתב ליושב ראש הוועדה לביטחון לאומי, חבר הכנסת צביקה פוגל ממפלגתו של בן גביר. ואמרתי, שמע, אנחנו לא יכולים להביא לך ממנך נתונים, כי המשרד לביטחון לאומי לא נותן לנו נתונים כבר שנה וחצי, כי כל נתוני הפשיעה, כמעט כל נתוני הפשיעה, בעלייה דרמטית מאז כניסתו של בן גביר לתפקיד. גניבות רכב, פריצות לבתים, עבירות רכוש, עבירות אלימות, רציחות, בוודאי. הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה פרסמה סקר ביטחון אישי שהיא עורכת במשך עשור. אתה יודע באיזה עיר הכי הרבה מפחדים להסתובב בלילה בשעות החשיכה? היום רק 50% מתושבי באר שבע מספרים שהם מרגישים בטוח להסתובב בלילות. 6 שנים קודם לכן, המספר עמד נדמה לי על 80 או 90%. תבין איזה
ירידה דרסטית בשנה של בן גביר בתפקיד. ואני אגיד לך עוד נתון, גם כמות האמל"ח היום, אמצעי הלחימה ברחובות ובידיים של ארגוני הפשיעה, רק עלתה. הדבר הזה, כוכבית נפץ שכבר התפוצצה בפנים שלנו. זה האיש שהבטיח משילות וריבונות. באנו למשול. בן גביר רצה מאוד לשים מישהו משלו בראש חטיבת הדוברות של המשטרה, כי הוא מכור לתקשורת, נרקומן של תקשורת. את הסרט שאנחנו מדברים עכשיו, הוא בטח רואה בריפיט איזה 5 פעמים, אנחנו מזכירים אותו. הוא מבין שזה מה שיוביל אותו כנראה ליותר מנדטים. היועצת המשפטית לממשלה גלי בהרב מיארה מנעה את זה בטענה שעכשיו בדיוק יש ממלא מקום מפכ"ל, שזה מינוי מאוד מאוד רגיש, צריך לחכות למינוי של מפכ"ל קבוע. עכשיו שיש מפכ"ל קבוע, בן גביר יכול לשים מישהו משלו, והוא לא סתם שם עכשיו מישהו משלו, הוא מציב שם קצין, שפעם היה קצין מוערך, אבל הבין טוב מאוד איפה מרוחה החמאה, זה יהפוך את דוברות המשטרה להיות הדוברת הפרטית של השר לביטחון לאומי בן גביר. נראה הרבה יותר הודעות מטעמו של לשכת בן גביר שמות יוצאת דרך דוברות המשטרה. כביכול יוצאות דרך המשטרה. ממש כדור פוץ לעבר גבו. לעבר השר. מדובר בדבר שהוא כואב. מרגיש הציבור הישראלי דרך התקשורת הישראלית מיודע מספיק. תגיד, אתה חושב שאני היחידי שרואה מה שקורה למשטרת ישראל? לא. כל עיתונאי, במיוחד מי שמסקר את המשטרה, רואה מה קורה לארגון הזה. אבל גם הם נרקומנים של ידיעות. של סיפורים. הם מקבלים, הם אוכלים מהיד שלהם. מה הסכנה שלנו לאבד את האנשים הטובים שנשארו? שמע, הסכנה המוחשית ומתרחשת, אנחנו רואים יותר ויותר אנשים טובים, קצינים טובים, עוזבים את הארגון. ויש שורה של תפקידים מרכזיים שבן גביר מאוד רוצה לשים אנשים משלו. אני רוצה להתקדם. רוצה לקדם. אני חושב שאולי התפקיד הכי מרכזי אחרי שהוא צריך לשים מפכ"ל, שהוא למעשה בובה של בן גביר, זה מפקד מחוז ירושלים, שזה אולי התפקיד הכי רגיש במזרח התיכון, לא בישראל, במזרח התיכון, שזה המקום שכל כך חשוב לבן גביר ולאיילה בן גביר. ואנחנו רואים שמתשעה באב למעשה יש שינוי דרמטי בסטטוס קוו בהר הבית. הקימו בית כנסת בהר הבית בלי גג. יש התקדמות מאוד מאוד גדולה כאן במשילות, בריבונות, תמונות של יהודים שמתפללים, כמו שאמרתי, המדיניות שלנו לאפשר תפילה. פעם המשטרה הייתה מעכבת ועוצרת אנשים שהיו עושים את זה. היום זה נעשה בפומבי, בהשתתפות המשטרה, תוך העלמת עין, תוך מדיניות מוצהרת. זה קורה שאנחנו רואים שיש ממלא מקום שמאוד רוצה להיות מפקד מחוז ירושלים. תפקיד מאוד מרכזי, בן גביר גם היה רוצה לשים משהו משלו. זה ראש אגף החקירות והמודיעין. זה אולי התפקיד עם אחר ברגישות מבחינה ציבורית לחקירות של אישי ציבור, חקירות של שחיתות ציבורית. כל עולם השחיתות בעצם. ועוד תפקיד חשוב שהייתי שם עליו דגש, זה ראש אגף המבצעים. תפקיד עם הרבה מאוד כוח, הרבה מאוד עוצמה, הרבה מאוד קרבה לשר. ואני מוסיף עוד תפקיד אחד ברשותך. כן. מפקד מחוז ש"י. התפקיד שבעצם חולש על הגדה המערבית. על תרעות קשות של מתנחלים. שפורי עליה תהיה. יא שבאב, יא שבאב, לפי נחויית צהר. על פינויי מאחזים, על הפלסטינים, על חופש התנועה של פלסטינים. בן גביר ישים שם בוודאות קצין שיצהיר לו אמונים וישבע לו אמונים. ואני אומר לך שכשהוא יצליח להשתלט על תפקידי המפתח האלה, והוא קרוב לזה מאוד, אנחנו נהיה לפני אסון. לא שכולם שואלים, המשטרה בשדה תימן ובית ליד. כן. מה קרה שם? באיזה בוטות? הרי נעצרו 100 איש בארבעה ימים האחרונים. אף אחד מהם לא ניסה לפרוץ לבסיס צבאי. נכון. היה משהו מאוד מאוד בוטה, הם לא באו. איך מתבצעת ההחלטה שלא להגיע? הם לא באו בכוונת מכוון. לא הייתה משטרה. אני לא עכשיו מייפה לך את המציאות. זו המציאות. לא עצרו. אף לא אחד שפרס לבסיס צבאי, ובבסיס הצבאי הזה יש יחידות מאוד מאוד רגישות, אך ורק מהפחד מאיתמר בן גביר. קצינים בדרגות זוטרות, מורף פקד, מקבלים שיחות מבן גביר. הם אלה יודעים מה מצופה מהם, הם יודעים מה השר רוצה לשמוע. הם מנסים ליישם את הדברים האלה גם בשטח. המשטרה לא נכבשה, היא כבר כבושה, היא בידיים שלו, בידיים של עבריין מורשע. של ממשיך דרכו של הרב כהנא. זה מה שקורה היום. זה מה שקורה היום. האם הגענו כבר לנקודה שגם אם נצליח להעיף את הכהניסט הזה מחיינו, האם ייקח, כמה שנים ייקח להחזיר את הארגון הזה לבצע את תפקידו? בגלל שהיום הקידומים במשטרה זה על רקע נאמנות ולא מקצועיות, אז אני יותר מחושש שגם כשבן גביר יהיה מחוץ למערכת, והלוואי והיום הזה יקרה, הקצינים בתוך המשטרה
יישארו נאמנים לו. זה דיבור של דרום אמריקה. זה המצב. זה המצב, רן. זה המצב. עכשיו, נתניהו, שברור שהוא מודע לכל האירוע, האם השתיקה היא הסכמה שקטה או חוסר רצון להתעמת? אני חושב שזה פשוט חוסר רצון להתעמת. והוא רואה את מה שקורה, למרות שהוא אחד האנשים הכי מנותקים והכי אטומים שיש במדינה כיום. תשמע, כל גורם אפשרי מטריע בפני נתניהו על קריסת המשטרה. אני כותב לכם מכתב זה בכאב, כתב בר, מוזלת היד המשטרתית, וייתכן אף תחושת גיבוי סמוי, צוברת נפח ומשנה את פניה, מזהיר בר. הוא מנפנף את זה. הוא מנפנף את זה. הוא לא יודע אפילו מי זה דני לוי לדעתי. לדעתי הוא בכלל לא נפגש איתו כמעט. הוא לא יודע מי הדמויות האלה, זה לא מעניין אותו. לא מעניין את ראש הממשלה מי המפכ"ל המשטרה. זה האירוע. אוהב לי לדבר על זה, כי אני באמת, אני אוהב את המשטרה ואני אוהב את השוטרים. אבל מה שקורה במשטרה זה פשוט התפרקות טוטלית, כמעט בכל מקום, מהערכים הבסיסיים שלה.